הבאתי מוצרים חדשים שאין להשיג בחנויות. למשל, עכשיו, כשנאלצת לבלום לפתע, היית זקוק למגלשיים בעלי בלמים. או למגלשיים בעלי מסמרים למניעת החלקה מהר תלול בשעת הטיפוס. לא נראה לך? טוב. אז אולי למגלשיים בעלי מחממי רגליים. לך דווקא יתאימו מגלשיים בעלי פנסים קדמיים. לגלישה לילית. זאת ועוד במחיר מצחיק עד דמעות. אני מכבד כרטיסי אשראי ואסכים גם למזומן. נו, מה דעתך, בולי גמיש? אתה מוכר בקצב היסטרי. תודה. אני מקווה שאפגוש גם בולים אחרים. אם לא, יהיה לי קשה מאוד. טוב, אולי בכפר יהיה לי קל יותר למכור מוצרים. שכחתי לומר שיש לי תוכנית חיסכון בלי ריבית. כך חשבתי. לא יאמן ממש! בולי עייף ומסכן, שובר את גבו בעבודה בעץ מיושן, הוא פרה-היסטורי מימי התנ"ך. הגיע הזמן להתחדש! יש לי פתרון לבעיה, זו הצעה מיוחדת וחד פעמית. חינם, אין כסף. לזכותך שיוחזר לך כספך אם לא תהיה מרוצה. הנה המענה לכל תפילותיך! מיד תראה ולא תאמין! ראית? חכה, הוא ממשיך לגדול! נא להכיר, הרובוט הביתי הראשון שעוסק את דבריך. מסלק שלג, שוטף רצפות ומדיח כלים. ומעתה, הוא יעשה את כל העבודה במקומך. מה דעתך? כלומר, עליי לצעוד עם הזמן? נכון מאוד, חתום לי כאן. חבל על כל רגע. הרובוט הזה יהיה שלך, זאת הזדמנות חייך. טוב, אחתום. יופי, הנה ספר ההוראות. אבוא לבדוק איך אתה מסתדר. בהצלחה, אני רץ. יש לי עוד לקוחות. להתראות. טוב, אנסה אותו. קודם כל, רובוט, סלק את השלג מפתח האיגלו שלי. אני רוצה שהאיגלו שלי יהיה היפה ביותר בכל הכפר. הוא חרוץ מאוד. אקרא לליבי שתכיר אותו. טוב, ועד שחזור, סדר קצת את חדרי בבקשה. נקה הכל, מרצפה ועד תקרה. זה רובוט מעולה, ליבי, תראי. עכשיו האיגלו שלי יהיה נקי ומצוחצח. כן, כן, הוא נקי בהחלט. או לא, הוא בולע לי את הכל. לא, אני צריך את זה. תפסיק, די. עזוב את היד שלי. נו, נתקלת בבעיות כלשהן? אם כך, יש לי רובוט משופר. אמכור לך את רובוט הפלדה המוכשר. אני לא רוצה רובוט. יש לי מטאטא מוכשר מאוד. בעזרתו אגרש סוכני מכירות טרדנים כמוך. היי, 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 בלי אלימות, חבר. אני אפנה אותך למחלקת התלונות. בולים, בק וליבי גם, בולים, תייס ובולים.
הטובים של בולי הקטן. בולי פן ולידי גן, בולי טייף ובולי ים, בולי טייף וטובי, שנה ורד הטובים של בולי.